קשה להבין למה ממשלה כזאת, ממשלה ימנית, רוצה להגדיר את עצמה לאומית יותר, לא רק שהיא לא העבירה חוק הזה, אלא היא מעכבת אותי מלהעביר חוק הזה מהר ככל האפשר. אני חבר אופוזיציה, אבל החוק הזה הוא לא אופוזיציה ולא קואליציה. חתומים עליו מכל סיעות הקואליציה, וחתומים עליו ראשי שב"כ שנמצאים בבניין הזה, ואלופים שנמצאים בבניין הזה, וניצבים. כל מי שמבין בביטחון ונמצא בבניין הזה חתום על החוק הזה. כמובן שמאחורינו ניצבים משפחות הטרור, אלה שכבר סבלו, ויותר מכך אלה שיסבלו מטרור אם החוק הזה לא יעבור מהר ככל האפשר. הצעת החוק של חבר הכנסת אלעזר שטרן מבקשת לקזז את הסכומים למחבלים שישראל מעבירה, מהסכומים שישראל מעבירה לרשות הפלסטינית. זאת אומרת שמה שבעצם הוא אומר זה שישראל תשלם למחבלים. לא, הוא אומר שלא, לקזז את הסכום. ואומר שטרן, אומר שהשר ליברמן מעכב את החוק. אני ברור לי שבממשלת יאיר לפיד החוק הזה היה עובר, אבל כרגע מה קורה לממשלת הימין? אדוני, תגיד לי אתה, זה חוק צודק, שטרן צודק, מה העניין? למה לא מעבירים את הדבר הזה? זה כל כך פשוט. אנחנו צריכים לשלם למחבלים, אבל איתן זליגר כנראה יצדיק את זה. יצדיק את נתניה למה. אתה כבר יודע, הבן אדם פיתר פה שר ביטחון, מנף סנאי, אף סנאי במילואים, לשר ביטחון, אתה כן, אתה מבין את אף סנאי הזה, ועכשיו אתה מתלונן, אתה מבין? אין חוק. זה כל הממשלה איתה. אתם מחכים לחבר כנסת מהאופוזיציה שיציל לכם את ההצעה, אתה נציג הממשלה פה, נכון? אני נציג הממשלה. מה אתה אומר בכלל? מה הולך פה? אמא, יש לי חור. אני רוצה לתמוך בחברי איתן זליגר כנגד בנימין זאב ללקין פה, ולומר שטועה מאוד חבר הכנסת אלעזר שטרן. אכן זה נורא שאנחנו בסופו של דבר משלמים איכשהו למחבלים שרוצחים אותנו, אבל זה עניין מדיני, זה לא דבר שצריך להיות תלוי בהצעת חוק. מסכים, בהצעת חוק פרטית ככה. כי לא צריך חוק בשביל זה, זה החלטה של המדינה. יכול להיות שיש עוד... אם המדינה לא החליטה את זה... אבל יכול להיות שהמדינה חושבת שהיא לא רוצה שהרשות תתמוטט. לא, בוא נתערב שהמדינה תחליט שכן אחרי שהחוק יתקדם. אני זובדה. אני לא יודע בכמה כסף מדובר, אבל בינינו, ברצינות, כאילו, בוא נהיה פיירים פה סביב השולחן, אל תהיו כאלה. אתם באמת מאמינים שליברמן יכול לעשות כזה דבר? כן. לא, ברצינות. כן, הממשלה, זה ממשלה, כן. אנחנו יכולים לשמור ביחד פטי מאמין לכל דבר, לחתול ולעכבר. קודם כל אני פטי ידוע. ליברמן מהרגע שהוא נכנס. זה לא רק ליברמן, הוא שבוי של מערכת הביטחון. הוא עושה מה שהמערכת רוצה. טיל אחד שיפול מעזה לכיוון ישראל.